אני בחרתי להציג לפניכם את המוצר על ידי הצגה, על ידי בנייה יחדיו של מספר סרטונים קצרים, כאשר כל סרט שכזה יכיל בעצמו רכיבים שונים, וייתן לכם ככה קודם כל לקפוץ ככה למים העמוקים ולהכיר את שיטת עבודה עם המוצר עצמו. יש לי כאן סרט מיוטיוב, אני אראה לכם תחילה את ההתחלה שלו. רואים סרט שמראה על ארץ ישראל היפה שלנו, ואני גזרתי מתוכו מספר חלקים, הורדתי מתוכם את הכל כדי שאנחנו נוכל להוסיף את זה לבד. והנה החלק הראשון, החלק של ישראל, כדור הארץ, רואים בשקט, מסתובב, וכאן אתם רואים בדיוק, זה הקטע עצמו. זה הקטע הראשון שלכאורה צלמתי, מה אני עושה איתו? אני יכול לקחת אותו ולהוריד אותו פשוט כאן למטה, אל הערוצים, לערוץ העליון ביותר, ערוץ העריכה הראשי. כבר אנחנו רואים כאן חידוש בגרסת X8 שמסומן ב-V, שהקטע הזה באמת הורד למטה. אם אני יעמוד על הקטע וימחק אותו, ה-V יסתלק, כלומר אתה לא השתמשת בו כבר. אז אני מחזיר אותו לכאן, עובר לקטע השני. הקטע השני זה קטע נוסף, גם אותו אני יכול לראות. נהדר, וגם אותו אני מוריד, והוא בא אחריו. בערוץ עריכה, גם אותו אתם רואים מסומן וסימן בי, כלומר בשני הקטעים האלה כבר השתמשת. כידוע לכם, אני מקווה שסימן השיפט הוא סימן שמסמן מנקודה מסוימת עד לנקודה אחרת. היא לכך, יש לי כאן את תל אביב, את חיפה, את אילת ואת ירושלים. נסתפק בזה. זה הראשון, שיפט, אמרנו שמסמן עד, אז אני לוחץ פה, ואז למעשה כל ארבעת הסרטים במכה אחת סומנו להם. לוקח אחד מהם, לא משנה איזה, ומוריד אותם בהמשך לערוץ התחתון. כרגע כל הסרטים האלה כבר מהווים 58 דקות של סרט. יש לי כאן את כפתורי הזום. הכפתור הזה כפתור מאוד אהוב עליי, כפתור ההתאמה, כפתור הפיט. כשאני לוחץ עליו אני רואה את כל רכיבי הסרט, הנה כאן למטה. כולם אחד אחרי השני מסודרים ברצף. אם אני אחזור להתחלה, בעזרת כפתורי הניווט פה, אני במצב פרויקט. חוזר למצב התחלה ונותן לו פליי. כאמור, הקטעים האלה ללא מוזיקה, אז אנחנו יכולים לראות כאן אחד אחרי שני, והנה, הופ, יש כבר מעבר אוטומטי לקטע הבא. בואו נראה גם את הקטע השלישי, איך הוא מצטרף לחגיגה. בבקשה, ממש לא מרגישים, הנה כאן תל אביב. אוקיי, אז חסרים לנו מספר רכיבים כדי באמת להפוך את זה לסרט מוצלח. הרכיב הבא זה רכיב המוזיקה. כשאנחנו רוצים להוסיף רכיבי מוזיקה, נכון להיום יש לנו כאן בגרסה הזאת Add Music, אני לא מדבר על מוזיקה של שירים שאתם הבאתם, אייל גולן, חולי אנגלסס וכן הלאה, אלא סרטי, קטעי מוזיקה מתוך התוכנה עצמה. אז כמו שאמרנו, יש כאן את Auto Music, יש פה שלושה שלבים. שלב אחד, איזה סוג, כאן, איזה קטגוריה, איזה סונג אתה רוצה, וכאן גם איזה ורז'ן. אחרי שבחרתי, אני יכול לעשות כאן פליי. אז זה קצת ככה, הייתי אומר חלש בשביל ישראל, בוא ניקח משהו אתני. רואים במקרה הזה, ג'סיקה כאן או משהו, ג'מייקה. למרות שאנחנו לא בג'מייקה, אבל זה נראה לי בהחלט מתאים לאווירה שלנו בארץ ישראל. אז מה אני עושה? אני יכול להגיד לו Add to Timeline, וכאן רואים Auto Trim, כלומר הוא יחתוך אותו בהתאם לקטע שלנו, זה מתאים לי. הופ, הוא כבר נכנס אוטומטית, אבל הייתה טעות שאני עמדתי בנקודה לא התחלתית. אני מתחרט על הפעולה האחרונה, הולך להתחלה, ועכשיו אני אומר לו פעם נוספת, תוסיף אותו לטיימליין. ואז באמת קיבלנו אותו לכל אורכו, מהתחלה ועד הסוף. בואו נראה את אותו קטע, רק הפעם עם פרויקט, איך הסרט נשמע עם מוזיקה. כבר רואים שנשמע באמת, נשמע נראה הרבה יותר טוב. בואו נוסיף בתחילת הקטע גם את המילה ארץ ישראל היפה. נלך לטקסט, אני אחזור להתחלה.
הנה כאן הפס, אני אלך לטקסט, רואים double click here to edit title, אז אני עושה double click here. אתם רואים כאן את הלחצן הזה, הלחצן הזה חידוש של גרסת X8, שמאפשר לכם כתיבה בעברית נורמלית מימין לשמאל, למעשה זה המוצר היחידי כיום שממש מבצע את זה בצורה מושלמת. בואו ונראה, אמרנו ארץ ישראל. אוקיי, הוא כתב את זה, רק לצערנו הוא לא שם את זה בדיוק במרכז, אבל על חשש. רואים פה את האזור הזה של ה-alignment, אנחנו יכולים למקם את זה בכל מקום הדף, בהתאם לכפתורים, אם רוצים באמצע, נמקם את זה באמצע. אפשר לשנות פה את הצבע של הקטע, קודם כל רק צריכים לסמן. אני יכול לשנות את זה לכל צבע, והנה כאן נעשה את זה צבע כחול, יפה. ברגע שאני אגע בחוץ, מחוץ הטקסט, אז הטקסט עצמו נכנס ומצטרף. מכיוון שהקטע, החלק הראשוני היה שחור לבן, סתם שחור, זה נראה כאן. אני מעדיף לשים אותו לא בקטע הזה, בוא נראה כאן, נראה צידנית, והנה נניח מעכשיו, אולי עוד שנייה מעכשיו, שמתחילים לראות כבר את מפת ארץ ישראל, אז אני רוצה. אז אני אקח את הקטע פחות או יותר לאזור הזה כאן. אני רואה שהקונטרסט באמת לא טוב, ניתן דאבל קליק, בוא נראה כאן אם אני אבחר קטע אחר. אולי אני אחזור לצבע לבן, כמו שהיה בהתחלה, בצורה ברורה, נהדר. אפשר גם קצת להגדיל את הטקסט ולמקם עוד פעם במרכז. נסתפק בזה, כמובן אפשר להזיז, לסובב, תאמינו לי, כל שתרצו אפשר לעשות. אז זהו, אנחנו מסתכלים על הסרט הסופי, חוזרים להתחלה פעם נוספת, שילבנו קטעי וידאו, שילבנו טקסט, מוזיקה ברקע, נהדר. כל מה שנשאר כרגע זה לבצע את ההפקה של הסרט, וכאן בתהליך השאר, תהליך יצירת הסרט, אני רוצה סרט למשל בפורמט של WMV, אני קובע כאן את הרזולוציה של הסרט, את המיקום, את שם הקובץ, ויכול ללחוץ על סטארט, ולמעשה הסרט עצמו ייווצר בתיקייה שאנחנו נגדיר כאן במקום הזה.